אחרי 4 שנים, השרה מאי גולן זומנה לחקירה במשטרה על מעורבות בתאונת דרכים, בחשד שעברה ברמזור אדום ופגעה ברוכב אופנוע שנפצע קל. אלי סניור, למה אחרי 4 שנים? וגם צריך להגיד, כבר יש תגובה של השר בן גביר לעניין הזה. שאלה טובה שאין ממש עליה תשובה גם כשאנחנו פונים למשטרה. בוא נעשה רק סדר. זו תאונה שהתרחשה ב-2020 בדרום תל אביב. השרה על פי המשטרה נסעה באור אדום, כך לתבנת המשטרה, ופגעה באופנוע. אבל האירוע הזה נחקר, התיק נסגר. היום 4 שנים לאחר האירוע, מאי גולן מקבלת הודעה שהיא מוזמנת לחקירה, זאת אומרת, החקירה מתנהלת, ואנחנו מספרים עכשיו שהיא לא מתכוונת בחר להתייצב בחקירה. ולמען האמת, אלה, ההשתלשלות האירועים די מוזרה בלשון המעטה. למה? 5 לאחר האירוע, במשטרה מחליטים לסגור את תיק החקירה. כשאנחנו מדברים היום עם גורמים במחוז תל אביב, הם אומרים לנו, זה נסגר מתום לב, חשבנו שהחסינות מגנה עליה. אבל יש מסמך שאנחנו יכולים פה לחשוף של המשטרה, שבו במסמך הזה בעצם המשטרה אומרת שהחקירה נסגרה בכלל מחוסר עניין לציבור. לא בגלל ש... תום לב, אבל מה שיותר גרוע כך, יש 45 ימים לערער על סגירת תיק. במקרה הזה, רק אחרי 9 חודשים הוגש ערעור, והמשטרה מחליטה לפתוח מחדש את התיק מסיבה שאינה ברורה. כל אותו זמן מאז הם אומרים במשטרה, ניסינו להשיג אישורים כדי לזמן את השרה לחקירה, וזה הגיע עד למצב של היום, 4 שנים אחרי, השרה בסביבתה של השרה מאי גולן אומרת לנו, מדובר ברדיפה פוליטית ובשימוש ציני של משאבי המשטרה, כמו שאמרת גם השר איתמר בן גביר מצטרף אליה ואומר, מדובר בחקירה פוליטית, אבל אולי יש קצת אופטימיות, אם למשטרה יש זמן עכשיו לחקור תאונות אחרי 4 שנים, אולי יהיה להם גם זמן עכשיו לחקור את החקירה של ראש אגף התנועה, שאנחנו מדברים עליה כבר שבועיים, ועד עכשיו לא מצאו זמן לזה. אלי סניור, תודה רבה.